בסדר חברתי, מגזין אקטואליה עוסק בשינוי חברתי. בסדר חברתי בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים ומאבקים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל, מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. במרכזה של התוכנית הפעם, טקסים אלטרנטיביים. מה מניע אזרחים לקיים שנה אחר שנה טקסים אלטרנטיביים לאלו שמקיים הממסד? מטקסי יום זיכרון ועד לדקת משואות, אייל ניב ישוחח עם דלית באום בנושא. הפינה יוצאים לשנות, בה נדווח על האופן שאנחנו אזרחים יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית בישראל. נקיים ראיון עם אלון לי גרין על אירועי ה-1 במאי שהתקיימו השנה בקואליציה רחבה של תנועות וארגונים. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי, אך תחילה לחדשות. המאבק הציבורי מצד גורמי ימין ובראשם תנועת אם תרצו, נגד הקרן החדשה לישראל וארגוני זכויות אדם, מסרב לדאוך. לקראת יום העצמאות יצאה תנועת אם תרצו בדוח נוסף, העוסק בקשר שבין הקרן וארגוני זכויות האדם הנתמכים על ידה לתביעות, אשר מופנות כנגד צמרת השלטון הישראלי. התביעות מתייחסות בעיקר להפרת דיני המלחמה בתקופת מלחמת לבנון השנייה ובמבצע עופרת יצוקה. הקרן החדשה לישראל מצידה קיימה אירוע תמיכה במועדון לבונטין 7 בתל אביב, שבו השתתפו אמנים רבים, בעוד שמחוץ לאולם, אנשי אם תרצו קיימו הופעה משלהם. התפאורה כללה כלוב ברזל ואזיקים, הלבוש היה מדי צה"ל, וכמובן איך אפשר בלי פקל הפגנות ימין, דגל והמנון. אני בחוץ לא ראיתי אפילו דגל ישראל אחד, ויש גם אנשים בפנים ואמרו שאין שם יותר מדי דגלים. אנחנו לא דנים פה בשאלה מה הדברים הטובים כאלה או אחרים שהקרן עושה, ואני מתאר לעצמי שיש הרבה דברים טובים שהיא עושה. אנחנו דנים פה בחלק השלילי, המכוער. כל הסיפור הזה של כאילו הם תומכים בחלק החברתי, אבל לא תומכים בחלק, זה פשוט מניפולציה אחת גדולה. לקח לנו זמן לנתח את הדוח הראשון שלהם ולגלות שהוא שקרים מאלף עד תף. אנחנו מאמינים בזכויות אדם, אנחנו מאמינים בדמוקרטיה. אנחנו פה בשביל לחגוג את הדמוקרטיה ואת כל אותם ארגונים, ארגוני זכויות אדם שפועלים באומץ נגד קבוצות הזויות, כמו אם תרצו, ימין קיצוני, פופוליסטי. את הכתבה המלאה בעניין אם תרצו והקרן החדשה לישראל תוכלו לראות באתר הטלוויזיה החברתית. דיור ציבורי פסה, דיור בר השגה אין, כך עולה מהעיסוק הרוכש בקרב ארגונים חברתיים לאחרונה. בשנותיה הראשונות בנתה המדינה דירות לאנשים שידם אינה משגת רכישת דירה בבעלות פרטית. משנות ה-70 ואילך, מעורבותה של המדינה בשוק הדיור הלכה והצטמצמה, כך שהיום פועל משרד הבינוי והשיכון באמצעים מוגבלים לסייע לנזקקים ביותר. אין בנייה חדשה לדיור ציבורי, בעוד שהמלאי הקיים הולך ונעלם. הגישה הקרויה דיור בר השגה, אותה מקדמים ארגונים חברתיים באמצעות מחקרים, כנסים ופעילות פרלמנטרית, לוקחת בחשבון את תהליכי הפרטה ומכירה בכך שהמדינה לא תיקח עוד אחריות לבניית דירות בבעלותה לתושביה. לא רוצים, המודל של דיור ציבורי הוא מודל שהולך ומצטמק. אוקיי, המדינה, כפי שאמרתי כבר, לא מספקת באופן ישיר פתרונות דיור, וחושבים על פתרונות אחרים לאותם אנשים שהיו בעבר זכאים של דיור ציבורי. ולכן אנחנו צריכים להמשיך להתעקש על דיור ציבורי, אבל אם רק נצעק דיור ציבורי, barking up the wrong tree, אומרי. הקם צוות מקצועי לגיבוש תוכנית פעולה, ליישום החובה להקצות קרקע למטרת דיור בר השגה בלוח זמנים סביר. כך קראה עורכת הדין נדיה מוגילבסקי מהאגודה לצדק חלוקתי, למנכ"ל משרד השיכון במסגרת כנס ספיר 2010 שהתקיים החודש. בזמן שרוב הישראלים חגגו את עצמאות המדינה, בין אם בפטישים, בספרי או במנגל, קבוצה קטנה ומחתרתית בשם כמעט שכחתי, יצא למרחב הציבורי התל אביבי כדי לתלות מודעות שמזכירות את מה שחוק הנכבה אסר מלהזכיר. סתמתם לי את הפה, אבל לא שכחתי שהיום הזה הוא גם יום הנכבה. בא להגיד, כן, נכון, זה יום העצמאות, אבל זה גם, תזכרו, ואולי זה גם יגרום לאנשים לשים לב, ואולי גם אם אתם נגד, לפחות תדעו שגם היום אנשים איבדו את הבתים שלהם. פרשיית הדלפת המסמכים אשר חשפה את התנהלות צמרת צה"ל בנוגע לחיסולי פלסטינים, עוררה זעם רב בחלקים נרחבים של הציבור ודברי נאצה רבים מושמעים נגד העיתונאית ענת קם בכל במה פנויה. אך נדמה שעבור מאות אנשים אין גבול לשנאה ולהסתה.
קרוב ל-500 חברים הצטרפו תוך שעות ספורות לקבוצה בפייסבוק, הקוראת להוציא להורג את העיתונאית ענת קם. הקבוצה נחסמה יום למחרת פתיחתה, ולנו נותר לתהות כמה אנשים עוד היו ממשיכים להצטרף, לו הייתה הקבוצה נותרת פתוחה. הנה שמות אנשים שנתפסו על חם בקבוצה טרם נסגרה. אלימלך הלמן, מאיה בר, עידו חתוקה, רן פינטו, אורי אור, אלמוג בן חיים. אם תראו את אחד השמות הללו בכותרות העיתונים או במהדורות החדשות ביום מן הימים, אל תיתנו לאף אחד לספר לכם סיפורים על עשב שוטה שפעל לבדו. בשבוע שבו התקיים יום כדור הארץ, ערכו פעילי גרינפיס קמפיין עולמי נגד חברת המזון הגדולה בעולם, נסטלה אוסם. ממחקר שערך גרינפיס עולה קשר ישיר בין צריכת שמן הדקלים במוצרי נסטלה אוסם להרס יערות הגשם באינדונזיה ולפעולות בלתי חוקיות של כריתת עצים באזור, המביאים גם להכחדתם של קופי האורנגוטנג. בשוויץ 30 פעילים בתחפושות אורנגוטנג קידמו את פני בעלי המניות כשאלה הגיעו לישיבה הכללית השנתית של נסטלה. הפעילים ביקשו מבעלי המניות להניח ליערות הגשם של אינדונזיה ולהפסיק להפיק רווחים מהרס יערות הגשם. בישראל התייצבו פעילי גרינפיס מול מפעל הייצור המרכזי של חברת נסטלה אוסם בשוהם. לא לפני שעברו דרך הספארי ברמת גן, שם גייסו את מודעות הציבור לקשר שבין חטיף השוקולד המפורסם של נסטלה קיטקאט לפגיעה האנושה באורנגוטנג. אנו קוראים לחברת נסטלה להפסיק את הרס יערות הגשם. במכתב שהפנתה האגודה לזכויות האזרח לחברה הלאומית לדרכים, עולה כי כבישים רבים המקשרים בין שטחי ישראל לשטחי הגדה המערבית אינם כוללים תמרור המיידע את הנושאים שנתיב הנסיעה חולף בשטחים הכבושים, שטחים שעל פי גורמי הביטחון נשקפת לנושאים בהם סכנה ביטחונית. אחת הדרכים המפורסמות יותר היא הדרך מתל אביב לירושלים, העוברת בכביש 443 במקום כביש מספר 1. במכתב של האגודה לזכויות האזרח מצוין כי בחלק מהצמתים מותקנים שלטים אלקטרונים המעודדים נהגים לעשות שימוש בכבישים העוברים בשטחים, למשל באמצעות יידוע נהגים כי כבישים אלו פנויים בעוד שאחרים עמוסים. מצב דברים זה שבו הנהגים אינם מקבלים התראה על כך שהם עומדים לעבור משטחי ישראל לתחומי הגדה המערבית ואף מונחים אקטיבית לעשות כן, חוטא לתפקידה של החברה הלאומית לדרכים כגוף האמון על הדרכת הנוהגים בכביש ושמירה על ביטחונם. בעקבות הפנייה לחברה הלאומית לדרכים קיבלנו תשובה שמפנה אותנו לרשות התמרור בשטחים, שהיא תחת המפקד הצבאי הישראלי. זו כמובן תשובה שהיא לא ממין העניין. אנחנו פנינו בעצם בדרישה, בבקשה, שהחברה תפעיל את הסמכויות שלה בתוך מדינת ישראל. לרשות התמרור בשטחים אין שום סמכויות להציב תמרורים בתוך שטחי מדינת ישראל ועל כבישים שנמצאים בתוך ישראל, לכן התשובה הזאת היא לא רלוונטית. החרפה חמורה בפעולות המדינה נגד הבדואים בנגב. עשרות פעילים חברתיים ערכו החודש סיור וביקורי הזדהות בכפרים הלא מוכרים בנגב. אל ערקיב, טוואיל אבו ג'אוואל ווואדי הנעם. שמאז הקיץ הקודם התחילה פעולת ייעור אינטנסיבית של הקק"ל. אנשים הבינו מהר מאוד שהולכים להיער את השטחים שעליהם יש להם תביעות בעלות. מדינה זה דמוקרטיה. זה דמוקרטיה? איפה הדמוקרטיה של ישראל? הם יודעים מה שיש להם, לא יודעים מה שיש לנו? למה אנחנו לא בן אדם? במפגשים עם תושבי הכפרים נשמעו תלונות על היחס המפלה של השלטונות כלפי הבדואים. הניסיונות לסילוק הבדואים מאדמות אבותיהם ממשיכים, למרות שתביעות הבעלות טרם הוסדרו עם המנהל, ובבתי המשפט תלויות ועומדות תביעות שטרם התבהרו. נעבור עתה לאייל עם הנושא המרכזי. השבועות החולפים בישראל היו קדושים בטקסים לאומיים, לזכר קורבנות השואה, לזכר הנפגעים בפעולות טרור ולזכר ההרוגים הישראלים במלחמות. הטקסים האלו שאנו משתתפים בהם מגיל גן מרגילים אותנו להתרגש יחד ולמצוא את עצמנו בתוך סיפור לאומי מהודק של רדיפה וניצחונות בכל דור ודור, מיציאת מצרים, דרך השואה ועד היום. אולי זה קצת פשוט מדי. היום נעסוק בקולות אחרים. כמו אנשים שמשנים קצת את החתונה או בר המצווה, גם בעניין הלאומי יש שמציעים להתאים את הטקסים כך שיתאימו ליותר אנשים.
נשוחח על נושא הטקסים האלטרנטיביים עם דוקטור דלית באום. שלום דלית. שלום אייל. דלית היא חוקרת מגדר, כלכלה וגלובליזציה, ופעילה חברתית ותיקה ממקימות כביסה שחורה, קואליציית נשים לשלום ועוד. לפני שנדבר על הנושא דלית, בואי נצפה בקטע מהטקסים האלטרנטיביים האלו, שגם עלו לאתר הטלוויזיה החברתית. האחד הוא יום זיכרון אלטרנטיבי שקיימו לוחמים לשלום, בו ישראלים ופלסטינים זוכרים יחד חללים ישראלים ופלסטינים, והשני, טקס הדלקת משואות אלטרנטיבי שמפיקים יש גבול, זאת כבר השנה ה-13 ברציפות. בואי נראה. האירוע עצמו בו מדליקים נציגי ארגוני שינוי חברתי שונים משואות לחברה ישראלית טובה יותר, ראויה וצודקת, ולא חברה שפוגעת בחלשים. דור שלי מבין שהמאבק לצדק הוא מאבק על עתידה של החברה והמדינה. כי חברה לא צודקת היא חברה שדינה להתפורר ולפנות נגד עצמה. אנו קוראים למדינת ישראל ולמנהיגיה, העסיקו את עובדי הקבלן באופן ישיר. כבדו את זכויות העבודה, אותם אתם בעצמכם חוקקתם. מדינת ישראל הוקמה על ידי פליטים ובני פליטים, אך מפנה עורף לנמלטים מרדיפות ורצח עם. אני מדליק מושא הזו בשם הפליטים שברחו בגלל סכנה לחייהם. כמו בכל ערב יום זיכרון, אנו נפגשים כאן, ישראלים ופלסטינים, כדי לזכור את הקורבנות תוך מבט מפוקח על העבר, אבל גם על העתיד. בשביל ישראלים אני לא ישראלית. לפלסטינים אני צריכה להוכיח תמיד שאני פלסטיני. אנחנו ילדי התקופה. התקופה היא פוליטית. כל המעשים היומיומיים או הליליים, שלך, שלנו, שלכם, הם מעשים פוליטיים. הגדוד רגום פרץ קדימה, דם ועשן כולו. בתחילה חשבתי שבהימצאותי שם אני מונע ממקרים כמו מותו של אחי לחזור על עצמם. אך תוך כדי שירותי בשטחים הביאו אותי למסקנה שלא על ידי כך אמנע את המוות הבא, אולי ההפך הוא הנכון. הקו המפריד בין תושבי האזור אינו בין ישראלים ופלסטינים, אלא בין אלו שרוצים שלום לבין אלו שלא. לכן אל תחכו למנהיגים שיביאו את השלום, בואו נביא את השלום בעצמנו וביחד. תודה. אז דלית, בכל שנה יש תקופה שבה אנחנו רואים טקסים לאומיים, ושמנסים להזכיר לנו איך, או לספר לנו את הסיפור כמו שהמדינה רוצה שנזכור אותו, וגם באמת הרבה אנשים מזדהים עם הסיפור הזה. אז למה אנחנו צריכים בכלל טקסים אלטרנטיביים? טקסים מטבעם שהם לא רק מציינים דברים שקרו בעבר, הם גם בונים זהות, הם בונים שייכות, הם בונים איזשהו סיפור שההזדהות איתו היא חלק מהמשמעות של מה זה אומר להיות שייכים. וגם אתה בעצמך שאמרת, אנחנו בגן, למדנו בשואה, מי זה האנחנו הזה? האנחנו הזה מיוצר על ידי הטקסים. הטקסים האלטרנטיביים הם כמעט הכרח במדינה כמו שלנו, שבה הטקסים האלה של הימים הנוראים של חודש אפריל, הם כל כך דומיננטיים. אלה טקסים שמנסים להבנות איזשהו סיפור מאוד מיליטריסטי, מאוד דורסני, מאוד לאומני, מאוד יהודי. זה מתחיל הרי בפסח ולא בשום מקום אחר, וגם מציין חללים בני עם אחד בדרך כלל. אז בעצם את אומרת, הטקסים הם עניין גם של שייכות, אנשים שרוצים להרגיש חלק. ואם הטקסים מספרים את העבר, אז בעצם איך הם עוזרים לנו לחשוב על העתיד? אני חושבת שהעניין הוא שהם לא רק מספרים לנו את העבר, הם מייצרים את העבר. הטקסים האלה באפריל, הימים הנוראים של אפריל, הם בעצם איזשהו סיפור שמחנך אותנו לחשוב על קולקטיב אחד, בדרך כלל הקולקטיב היהודי, ציוני, בארץ ישראל, המיליטריסטית, הממוגנת על ידי חומות וחיילים. קולקטיב שאמור להבנות את העבר שלו בצורה מאוד מאוד מסוימת, ולחשוב על עצמו כנמצא תחת התקפה בלתי פוסקת, כחי מתוך איזושהי אינרציה של הבטחה לקורבנות מקדמת דנה.
ובעצם הוא גם נועל אותנו לתוך עתיד מאוד מאוד מסוים. אז הטקסים האלטרנטיביים עצמם, מה הם מסמנים, מה הם מספרים? אני באמת לא חושבת שהם טקסים, כמו שרואים טקסים. הם בעצם סוג של הפגנה. יש איזושהי קריאה בימים האלה, ביום הזיכרון, ביום העצמאות, ביום הנכבה, מאינדיבידואלים שרוצים להרגיש בכל זאת איזושהי שייכות אחרת, לעשות משהו. והקריאה הזאת היא לעשות משהו, אבל שיהיה אחר, אבל שיהיה מספיק דומה, כדי שאפשר יהיה להתייחס ליום הזה שבו אנחנו נמצאים, שבעצם אנחנו משחזרים אותו דרך הטקסים האלה. לוחמים לשלום עושים טקס שהוא טקס זיכרון ביום הזיכרון. זו השתתפות ביום הזיכרון, מלאה. הדלקת משואות היא הדלקת משואות. זו באמת הדלקת משואות. קצת אחרת, עם קווים אחרים קצת, עם סיפר אחר, אבל זו השתתפות ביום העצמאות. הזכרת את הטקס ביום הזיכרון, ושוחחנו קודם עם בסם הרמין. אולי נצפה בקטע. בסם הוא פעיל שלום פלסטיני ותיק, ביתו אביר הייתה בת 10 כשנורתה בראשה על ידי שוטר מג"ב בדרך חזרה מבית הספר לפני 3 שנים. את הכאב שלו הוא בחר לציין יחד עם הישראלים. בואי נשמע מה הוא אמר לנו. בעזה יש לנו דם, יש לנו חתיכות של ילדים. בסדרות יש פחד, איזה פחד. אז אני הלכתי והרגשתי את הפחד הזה. עד שהתחלתי לדבר על הסדרות, שכן אין חיים נורמליים. אז אם אתה לא עושה את זה מהצד השני, אף פעם לא יהיה שלום. אם אתה לא עומד דקה ביום השואה ולא יהיה חלקי ידעות שיש 6 מיליון בני אדם שנהרגו וישבלו לפני המוות, אף פעם לא יהיה שלום. בסם הרמין מבקש מאיתנו להשתתף בטקסים של האחר ולחוות אותם ביחד. אבל הייתי רוצה אפילו להוסיף על זה את הצעד הבא. שהיינו צריכים באמת טקסים משותפים. אם טקסים מייצרים זהות ושייכות, ואנחנו חיים יחד בארץ הזאת, אנשים בני לאומים שונים ודתות שונות ושפות שונות, האתגר הגדול שלנו הוא באמת לייצר משהו שהוא משותף, שהוא לא חיקוי של הציונות בשפה משותפת, אלא תרבות שהיא באמת משותפת, טקסים שהם משותפים, דברים שגם ירגשו אותנו בפני עצמם, ולא רק בגלל המענה שלהם לטקסים הקיימים. תודה דלית, היה מעניין מאוד, אני מקווה שנדע באמת לייצר טקסים כאלה. זהו, עד כאן. יוצאים לשנות. ידע זה כוח, הוא מידע על אירועים הקשורים לשינוי חברתי, לבחינה ביקורתית של המציאות הסובבת אותנו, עוזר לצבור כוח פוליטי. יוצאים לשנות היא פינה סוקרת מגוון אירועים אקטואליים המזמינים אותך ואותך לקחת חלק בעשייה החברתית בישראל. בפינה זו נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. ביום שבת ה-1 במאי בשעה 7:30 התקיים בבית ברבור בתל אביב מופע פולקלור מיוחד שהכנסותיו הן תרומה למאבק נגד גירושם של ילדי מהגרי העבודה שחיים בישראל. המופע יציג מוזיקה, לבוש, בישול ומחול של ארצות המוצא של הורי הילדים. מופע זה יכול להיות הוכחה טובה לכך שסובלנות לשונה היא לא רק מילה יבשה במילון העברי, אלא שהיא גם ערך שחי ומתממש בקרבנו. בחמישה במאי יערך כנס מגדר בשטח באוניברסיטת בר אילן. הכנס יהווה במה לשיח פמיניסטי ביקורתי, הבודק מהם יחסי הגומלין שבין התיאוריה והפרקטיקה, ועד כמה גדול המרחק בין מגדל השן האקדמי לבין השטח והרחוב. תזכורת לפסטיבל אקטיביזם שעסקנו בו בהרחבה בתוכניתנו הקודמת. פסטיבל אקטיביזם מהווה אירוע ייחודי הכולל סדנאות, דוכנים, הרצאות והופעות המקדמים שינוי חברתי בישראל. הפסטיבל שיתחיל ב-20 במאי וימשך 3 ימים, יתקיים ביער סעדים שבערי ירושלים. ביום שישי ה-30 באפריל, קבוצת שכם תל אביב מתנועת לוחמים לשלום, מוציאה סיור לאזור הכפרי של שכם. מטרת הסיור היא לאפשר היכרות בלתי אמצעית עם המציאות באזור השומרון. נבקר בגדר ההפרדה, בהתנחלויות ובמאחזים לאורך כביש חוצה שומרון, ונתארח אצל פלסטינים תושבי האזור שיספרו על חייהם בצל הכיבוש. הסיור יצא בשעה 8:30 מרכבת מרכז בתל אביב והסתיים בשעות הצהריים. הסיור לא עובר במקומות רגישים, אינו מצריך תיאום ביטחוני ומיועד לכולם.
סיורים נוספים מאורגנים באופן קבוע על ידי עמותת עיר עמים. הסיורים דנים בהתפתחויות היסטוריות במזרח ירושלים מאז 1967 ועוסקים בסוגיות אקטואליות כגון גדר ההפרדה והשלכותיה על חיי התושבים, התנחלויות בתוך שכונות פלסטיניות, חינוך ותשתיות במזרח העיר, אזור E1 ועוד. הסיורים מאפשרים דיון הרחב במדיניות ממשלות ישראל בעיר ובהשלכות מדיניות זו על הסדרים פוליטיים עתידיים. הסיורים ללא תשלום ומיועדים לבני 18 ומעלה, ומתקיימים בימי שישי במהלך כל חודש מאי. בסוף השבוע הקרוב נציין את חג הפועלים, הלא הוא ה-1 במאי. זהו היום להפגין סולידריות בין העובדים והעובדות ולהחזיר לשיח הציבורי מושגים נשכחים כגון זכויות עובדים, תודעה מעמדית ותעסוקה הוגנת. נמצא איתנו אלון לי גרין, שמפעיל בימים אלו קואליציה גדולה של תנועות וארגונים שיקיימו תהלוכה בתל אביב לרגל ה-1 במאי. שלום אלון לי. היי אדס. אז ספר לנו ה-1 במאי, למה ועל מה? 1 במאי זה יום שעובדות ועובדים בכל העולם חוגגים מאז המאה ה-19, כדי לציין בעצם שהם הרוב בעולם הזה. הם הרוב עובדים שכירים ולא המיעוט כמו שלפעמים נדמה כשאנחנו מסתכלים על הזכויות שיש להם ולמעמד שיש להם בעולם שלנו. ובמהלך השנה יש מאבקים של נשים למען שוויון, של מיעוטים, מאבקים לשלום, מאבקים לדמוקרטיה, מאבקים לזכויות עובדים. אבל ביום אחד בשנה, ב-1 במאי, כולם מתאחדים למאבק אחד, מאבק שאומר שאנחנו רוצים אלטרנטיבה וחלופה ממשית לקפיטליזם שמנצל את כולנו. אוקיי, בעצם זה אירוע היסטורי שמתקיים מזה שנים רבות. כן. איך הקואליציה בעצם פועלת? את הקואליציה בעצם, הרי כולנו פעילים כל השנה. חלקנו פעילים במאבקים נגד הכיבוש, חלקנו פעילים במאבקים למען זכויות עובדים, חלקנו פעילים במאבקים פמיניסטיים או במאבקים של שכונות, או במאבקים, המון המון מאבקים שקיימים בשטח. ופעם בשנה אנחנו מסתכלים ימינה ושמאלה ורואים מי נאבק לצידנו כתף לכתף. אנחנו אומרים, היום זה היום שבו אנחנו כולנו מתחברים במין ברית של שונים או ברית של מדוקאים, ומתוך החיבור הזה אנחנו מראים את החוזק שלנו ואומרים שאנחנו באים כדי לדרוש חלופה לקפיטליזם, חלופה למשטר שרע לכולנו. אז מה הולך לקרות ב-1 במאי? השנה יש לנו אירוע מיוחד, אירוע שלא נראה לי שהיה כמו עדיין בישראל. ב-30 באפריל זה יוצא יום שישי. זה יום לפני 1 במאי, אבל זה היה היום הכי נוח לקיים בו את ה-1 במאי בתל אביב. שלוש צעדות יצאו מנקודות שונות בעיר, ממש משכונות שונות, שאנחנו מזמינים כל אחד לקחת ללכת לצעדה הקרובה לביתו. ובכל צעדה בעצם התאחדו להם כמה ארגונים וכמה מאבקים שונים, וביחד הם יצעדו לנקודה משותפת במרכז העיר, שם הם התאחדו לצעדה אחת ענקית שתצעד עד לגן מאיר, ושם אנחנו נקיים עצרת עם נאומים, עם הופעות ומסיבה בסוף. נשמע מאוד מאוד מרשים, אז אני מקווה לראות אותך שם. אנחנו בטוח נתראה. תודה רבה אלון לי. נציין שאירועים נוספים התקיימו על ידי גופים נוספים. מי שתרצה לחגוג את היום בתאריכו המקורי ובניחוח אותנטי, מוזמנת לצעוד שכם אל שכם עם נהגי המסעיות, פועלי המחצבות, עובדות חקלאות ועוד עובדים רבים שאינם מבלים את הפסקותיהם עם סושי וקפוצ'ינו בערי המרכז הגדולות והסוואות. המצעד של ארגון העובדים מן, שיערך ביום שבת, יצא ב-10:30 משדרות רוטשילד, פינת מזה, והסתיים גם הוא בגן מאיר עם הופעות מוזיקליות. אם אתם לא בעניין של צעדות ומוזיקה ומעדיפים לפתח תודעה מעמדית באולם ממוזג וחשוך, שווה לקפוץ לסינמטק חיפה, שם יערך פסטיבל סרטי פועלים בארגונה של המכללה החברתית-כלכלית, בין ה-1 ל-8 במאי. פרטים נוספים באתר המכללה וברחבי האינטרנט. עד כאן בפינה יוצאים לשנות. שותפו אותנו באמצעות פנייה לכתובת המייל וספרו על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שאני אדע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית ונתחיל עם משהו שלא תשמעו עליו בעיתונות. לפני שבוע, בגץ קיבל את עתירת אתר האינטרנט סקופ, הדורשת לשנות את תנאי הסף לקבלת תעודת עיתונאי מטעם לשכת העיתונות הממשלתית. למרות שאין לתעודה כל ערך חוקי, דוברים, שוטרים וגורמי ממסד נוספים דורשים להציגה כדי לאפשר גישה למקורות מידע.
עד כה, על מנת לקבל תעודת עיתונאי, היה על העיתונאי לעבוד במשרה מלאה משך שנתיים, או באתר אינטרנט בעל תפוצה של 20,000 גולשים ביום לפחות. כעת יהיה לשכת העיתונות הממשלתית לשנות את תנאי הסף לקבלת התעודה, וזאת ההזדמנות לשאול, מה יהיו השיקולים שינחו את הגוף הממשלתי בדרישות החדשות? האם יעזרו לאמצעי התקשורת הגדולים והמסורתיים להמשיך ולשלוט בעיתונות, או שמה יקלו על אמצעי תקשורת קטנים ואלטרנטיביים ועל עיתונאים חוקרים עצמאיים? האם יש בכלל טעם להמשיך להשתמש בתעודת עיתונאי בעידן של עיתונות אזרחית, בלוגים וערוצי תקשורת אלטרנטיביים באינטרנט? ואולי הכי חשוב, בתקופה שבה צווי איסור פרסום הולכים ומתרבים והלחצים המופעלים על העיתונאים גוברים, האם אנחנו באמת רוצים שעבודת העיתונאי תפוקח על ידי גופים ממשלתיים? האם לא עדיף לבטל את הדרישה לתעודה מטעם הממשלה כדי לסקר חדשות? אולי נכון יותר לאפשר גישה חופשית למידע, כך שכולנו נוכל לעצב את עמדותינו באופן חופשי. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לה לצלם. שטח צבאי סגור. אסור לך לצלם. תעלה למעלה. אסור לך לצלם. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לנו לצלם. שטח צבאי סגור. אני אשמור לך את המצלמה. לצערנו, לא רק שהחלטת בגץ בעניין לא סוקרה בכלי התקשורת הגדולים, גם הדיון הזה לא מתקיים בהם. במקום להיות עיתונאים נאמנים לאזרח, הם מעדיפים, שוב, לשמור על מעמדם כספקי המידע הבלעדיים לציבור, ולשתף פעולה עם בעלי ההון. ובעניין דומה, פרשיית השחיתות שמסירה את המדינה בעניין הולילנד, מזכירה לכולנו את הסכנה שבהפקרת נכסים ציבוריים, הנכסים של כולנו, בידי אלי הון פרטיים, בהולילנד, כולנו יודעים, יצרו מפלצת מכוערת על חשבון הנוף הטבעי ורווחת התושבים, אבל רגע, גם הרפורמה המתוכננת במנהל מקרקעי ישראל, ביוזמת ראש הממשלה, אמורה להפוך את ההפקרות הזאת לרשמית ואת כל אדמות המדינה להולילנד אחת גדולה. אלא שלמרות מגוון ערוצי התקשורת, כולם, משום מה, בחרו שלא לעשות את הקישור המתבקש כל כך, ואת התוצאות ההרות האסון של הרפורמה הם לא ציינו. כנראה ששחיתות היא ידיעה שמוכרת יותר, מביאה יותר רייטינג, מאשר דיון קונקרטי במדיניות שתשפיע על כולנו. זו היא תזכורת נוספת לכך שנאמנותם של העיתונאים היא לא לנו האזרחים, כפי שהם מנסים לטעון, אלא לבעלי הערוץ. ולסיום, על הקשר בין חינוך, תאגידי תקשורת ומסחור. שימו לב לחיבור המטריד הבא. בעיתון סוף השבוע של ידיעות אחרונות נחגגה בכתבת ענק תחרות המורה של המדינה, המתקיימת ביוזמתם ובחסותם של תאגיד התקשורת ידיעות אחרונות וויינט, בשיתוף עם כן, גוף האימורים, מפעל הפיס, ועם האיגוד המקצועי של המורים, הסתדרות המורים. אז מי יקבע מי הם המצטיינים? בין היתר יהיו אלה התעשיינים דוב לאוטמן וסטף ורטהיימר, הגנרל לשעבר קצין חינוך ראשי אלעזר שטרן, מנהל המחלקה לחינוך בסוכנות היהודית, ושאר אנשי רוח, ביטחון ועסקים. לשלב הנוכחי של התחרות הגיעו מורים שעברו סינון על ידי חברת פילאט העוסקת במיון כוח אדם. בדקנו ומצאנו שמתוך 53 המורים שנבחרו, רק שניים הם מורים לאזרחות, דבר שיכול אולי להצביע על תפיסתם של יוזמי התחרות לגבי חשיבותו של מקצוע זה לחיים בישראל. כך התחרות חושפת שהחינוך אמור להכשיר את התלמידים לא לאזרחות פעילה של אנשים שמתקנים את החברה, אלא להיות חיילים צייטנים, בעלי הון נצלנים ונאמנים למערכת. אגב, למורים הזוכים תוענק חבילת שי, כרטיס טיסה להשתלמות יוקרתית במערכת החינוך היהודית ארצות הברית, וגם מנוי לשלושה חודשים לאנציקלופדיה של ויינט. המורים יזכו לעזור לוויינט לשווק את המוצר שלה, אנציקלופדיה אינטרנטית בתשלום, בכך שיוכלו לחלק לפי רצונם 40 מנויים לתלמידים שהם מוכרים. אגב, התחרות הייתה כנראה כל כך מוצלחת ומכניסה לוויינט, שהם כבר יוצאים בתחרות הבאה, הגננת של המדינה, וכל הפרטים החלו בידיעות אחרונות. עד כאן סדר חברתי להפעם, אנחנו מקווים שעניינו אתכם עם מידע אלטרנטיבי שלא מוצאים בעיתונות הרגילה. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. תנו אלינו דרך המייל או הגיבו בטוקבקים. מאבקים מוצלחים לכולנו, ולהתראות בתוכנית הבאה.